שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה פרשת שמיני פרק ת' פסוק ג', ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו לכם, קחו שעיר עזים, לחטאת ועגל וכבש בני שנה תמימים לעולה. מי זה ואל בני ישראל תדבר לאמור? מי זה שאומר לבני ישראל? אהרון, כמו שראינו קודם, ויאמר לאהרון. של רבינו אור החיים הקדוש, למה פה אהרון הוא זה שמצווה את עם ישראל להביא את השעיר עזים הזה לחטאת, ולא משה רבנו? אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. אהרון, אמרנו, השבוע למדנו שהוא לא עשה את העגל, ולכן הוא יכל להביא עגל ולא צריך להביא שעיר עזים. אתם זוכרים, למדנו את זה השבוע מאור החיים הקדוש. אבל מה כן אהרון עשה? הוא זה שאמר להם, למי יש זהב תביאו. אומר רבנו אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. אהרון, הוא אמר למי זהב? מה שהוא עשה, הוא עשה את זה על ידי דיבור בפה. לכן גם חלק מהתיקון זה שהוא יגיד, הוא זה שיצווה לעם ישראל להביא שעיר עזים לחטאת, שבעצם השעיר עזים הזה, מה הוא בא לעשות? הוא בא לכפר על חטא העגל. היות והוא זה שציווה למי זהב, אז הוא גם זה, הפה שאסר, הפה שהתיר. הוא גם זה שמצווה אותם להביא את הקורבן, שזה שעיר עזים. עוד תירוץ מביא רבנו אור החיים הקדוש. עם ישראל רואה עכשיו את הגדולה של אהרון הכהן, שהקדוש ברוך הוא בוחר בו מכל העם. אומרת התורה לאהרון, תגיד לעם ישראל שידעו, שכל מה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר עם אהרון, כל מה שהם רואים, זה בזכות עם ישראל. כמו שראינו אצל משה רבנו, שמשה רבנו אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, אומר לעם ישראל, תדעו לכם, כל מה שהקדוש ברוך הוא מדבר עמי, עם משה רבנו, זה בזכות עם ישראל. והראיה, שבזמן שהם היו נזופים במדבר, הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם משה רבנו. אז גם כאן, אומר אהרון לעם ישראל, אומרת התורה, ובני ישראל תדבר לאמור. לאמור זה אמירה רכה, זה אמירה של פיוס, שיראו שלמה הקדוש ברוך הוא מדבר עם אהרון, בזכות מה זה? הכל זה בזכות עם ישראל. שם הזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.